שלום, ותודה שחזרתם לצפות בעוד פרק בסדרה מזרחית בירידה. היום אנו נשים אוזנינו בשני זמרים מיוחדים מאוד ששינו את עולם הזמר המזרחי. הראשון הינו המלך המזרחי, זוהר ארגוב. השיר אלינור נכתב בשנת 1980 על ידי ג'קי מקייטן והולחן על ידי כריסטוס ניקולפולוס. כעת אקריא בית מתוך הלהיט אלינור. אלינור, את יפה כמו מלאך, ופנייך יעידו כך. בלעדייך לא שווה לי כל העולם. אלינור, אני פה לבד יושב, ועלייך רק חושב. לשנות את המזל את מוכרחה. כנגדו עומד זמר עם משקל לא פחות חזק, עם להיט חדש שיצא לאחרונה. הוא זמר ישראלי הנחשב לאחד הזמרים המוצלחים ביותר בישראל. רוב אלבומיו הגיעו למעמד אלבום פלטינה. אייל גולן מבצע את הלהיט החדש בגופייה צמודה, אשר נכתב על ידי יוסי גיספין. כעת אקריא בית מתוך הלהיט החדש. אני יודע כבר כמעט הכל עלייך, אבל אצלך גם הגלוי כל כך נסתר. עם זוג עיניים דבש ואופי של נחש, מתי תתני לי כבר מספר? אך אייל, תמיד מפתיע עם לעיתים חדשים ומקוריים. אין פלא שהמוזיקה המזרחית של שנות ה-2000 פשוט מוצלחת כל כך. מה שמעניין אותי לדעת זה, מדוע הגלוי נסתר והאופי של נחש? ואם כבר נחש, אז מדוע אתה רוצה מספר? תודה לכם שצפיתם בעוד פרק של מזרחית בירידה. התוכנית היחידה שמעריכה מוזיקה מזרחית אסלית.